הפיסה את הארגל מילים. מאה אחוז הכל. דואגים פה לכולם, אלף דקה. כן, נעים שמסתובבים סביבי ונותנים קצת תשומת לב, ופה הנשים האלה של יעל, ונשים טובות כאלה תוכר, זה ממש תשומת לב אמיתית. על מה אתה חושב הרגעים כאלה? לא, אני חושב בערך מתי אני אבריא, וזה ככה. חושב על עצמי, חושב על החבר'ה, מה איתם, נפגעו וזה. חושב המון על החבר'ה, דואג להם, אם אתמול הגיע למשל חבר שלי, זה היה נדלקתי, ונדלקתי משמחה. אתה על עצמך חושב מעט מאוד. כן, בדיוק, חושב מעט מאוד, חושב יותר על אחרים. גם מתי שנפצעתי, שאלתי אם אחרים לא קרה כלום, כי אני ידעתי מעצמי כבר שאני פצוע, אז שאלתי מה עם שאר החבר'ה, מה איתם. אני הייתי ביקניק קיצור. כי אני הסתובבתי המון בחוץ לארץ, והסתובבתי כמו ברברי, שערות, מכוניות, טוסטוסים, אופנועים, דברים כאלה. שניתי תמיד מלחמה, אבל כשאין ברירה, עושים את המקסימום. יומיים, שלושה של מלחמה שבהם הספקת עוד להשתתף, והפציעה הזו, שינו את הערכים, שינו השקפה שלך לגבי... שינו השקפה לגבי חיים של בני אדם, זה שינה. כן, הייתי יותר אנוכי, בסורי. אבל עכשיו זה, עכשיו לא חשוב לאחרים. כי נפצע אחד לידי, חבר שלי, איש צוות שלי. לא שאלתי על עצמי מה יש לי, וזה כי ראיתי. שאלתי מה איתו, וזה הראה לי את הצוות לו. אצלי זה היה הרבה יותר רציני, אמרתי. וזה נורא, וזה... ניסיתי להרגיע אותו ולחצתי לו את היד, וזה יהיה בסדר אצלו. עכשיו, הוא בטח חזר עכשיו לשדה הקרב. יכול להיות שאני עשיתי את הפטריוט, כי בכל זאת עשיתי משהו בשביל המדינה, פעם מדינה, חי פה, לא היה לי את התודעה הזאת. בכלל לא היה לי את התודעה על החייל וזה, ועכשיו שומעים את מה שהחייל שלי עשה והחטיבה במיוחד שממש הצטיינו והבריקו, אז זה גאווה שלי.